שלום לכולן, אני מאוד שמחה שאני מופיעה כאן, ואת האמת היססתי קצת, כי אני לא אהיה נחמדה. וזה לא עניין של נחמדה במובן הזה של התנהגות, אני לא מתווכחת על איך מתנהגים או לעניין הזה, אני מדברת על שכן יש לי ויכוח עם נשים עושות שלום כפלסטינית אזרחית המדינה. מה התפקיד שלנו ב-1325? אני אציין שאת התואר שני שלי עשיתי באוניברסיטת בר אילן כשחיפשו בזמנו את הפלסטיניות בתוכנית של המגדר לזכרה, והכבוד הוא היה לי עם פרופסור דפנה יזרעאלי זכרונה לברכה, שהיא זאת שיזמה שנשים פלסטיניות יקבלו מענק בשנות ה-2000 בחלוצות של התוכנית. ואת האמת אני חייבת להגיד גם שרק בגלל שהבטחתי לה שאני אמשיך את הלימודים, כי כל הסיטואציה להיות גם בבר אילן, גם כפלסטינית, גם לא לראות לא לקבל את הסיפוק מהתכנים התיאורטיים בשנה הראשונה, אני לא מדברת על השיח והוויכוחים, אני מדברת על התוכן, כי זה גם הייתה תוכנית ניסיונית בהתחלה, אבל ההבטחה, וגם נהייתי אם שצריכה לנסוע מרני לבר אילן, כל זה הקשה עליי להגיע, אבל משום שהבטחתי לפני שהיא נפטרה שאני מסיימת, אז עשיתי את התואר שני, וגם כשבחרתי את הנושא שכול פוליטי כמקור של עוצמה, או עוד פעם דיכוי. וזה הראייה הכוללנית שלי כפמיניסטית, כאישה, חלק ואני מחברה פטריארכלית, גם כאישה ממיעוט לאומי פלסטיני בתוך המדינה, וכאישה במדינה. עד כמה הנשים צריכות להיות ולתפקד בזירות האלה ולהיאבק. וכן אני דיברתי אז על נשים שילדיהן נרצחו באירועי אוקטובר, וכולכן זוכרות מה היה באירועי אוקטובר. ואני שמעתי אותך נדיה כששאלת, אמרת אני אזרחית ישראלית, למה הם לא מגינים עליי? אני אומרת אני פלסטינית אזרחית במדינת ישראל, כמיעוט לאומי יש לי את מלוא הזכויות לקבל אותן, להגן עליי, על ילדיי, לא לרצוח את הילדים שלנו. בשנת 2013, אבל מ-2000 עד היום אנחנו מדברים על עשרות ילדים, בחורים פלסטינים במדינה שנרצחו בגלל מדיניות גזענית. 1325 אני כאן מדברת בשם ארגונים. בזמנו כשהתחילו בחברה הישראלית, הארגונים הפמיניסטיים בחברה הישראלית לפעול לקדם תוכנית פעולה לאומית בעניין של 1325, הקול שלנו כפלסטיניות וכפעילות פמיניסטיות היה מודר. אנחנו לא היינו חלק. וזאת הייתה שאלה, ונפגשנו כמה פעמים, למה הפלסטיניות לא לוקחות חלק? וזאת שאלה אני חושבת שצריך גם לשאול אותה לנשים עושות שלום. אני באמת מברכת על העשייה שלכן, ואני חושבת שהיא חשובה. השאלה אם ניתן לקחת אותה צעד יותר קדימה. אז פיתחנו כארגונים פמיניסטיים של נשים
פלסטיניות ויהודיות, ראייה אלטרנטיבית, או תוכנית אלטרנטיבית, או תוכנית ביקורתית אלטרנטיבית ל-1325. מאחר שהייתה לנו חשיבות להערכה ביקורתית והמלצות ליישום החלטת מועצת הביטחון באו"ם ב-1325 בנושא נשים, שלום וביטחון בישראל. מה אומרת החלטת האו"ם? היא מדגישה את החשיבות המרכזית להתייחסות והשפעת הקונפליקט המתמשך במדינה על נשים במדינות, לא רק במדינת ישראל, על נשים ועל נערות. זה לא רק עניין של ייצוג. הייתה שאלה אם הייתה שרת ביטחון, האם, ושרה עדיין כאן? ענתה, חשבתי שאולי מירי רגב היה דיבורים. מירי רגב היא אותה שרה של התרבות, שכן הייתה רדיפה של הרבה פעילי זכויות אדם וארגונים ופלסטינים וישראלים, כי ההתבטאויות שלהם לא מצאו חן בעיניה. האם כל אישה יכולה להופיע ולהיות מיוצגת ותשמור על ביטחון של בן אדם כבני אדם? זה אחד האתגרים שצריכות לחשוב עליהן. בוויכוח שלנו לאור התוכנית הלאומית עם הארגונים הפמיניסטיים הישראלים, כן, לצערי, חלק מהעניין היה שמדברות על ייצוג ולא על לשמור את זכויותיהם של הנשים ובני אדם בכלל. וזה חלק מהבעייתיות. גם לדבר על הכיבוש. 1325 זה קונפליקט. הקונפליקט כאן במדינה זה הכיבוש. כיבוש, כשלא מדברים עליו ולא יוצאים נגדו, אז בטח כל אחד ואחד ישלמו את המחירים. לא יהיה לנו ביטחון אישי, כי התקציבים מועברים להתנחלויות, התקציבים מועברים לצבא, אז אי אפשר לדבר על 1325 מבלי לשים את הדגש שכן אנחנו צריכות לצאת קודם כל נגד כיבוש ולדאוג שזכויותינו בכלל המישורים יהיו מובטחות. כל האג'נדה לנשים, שלום וביטחון, כדי שתהיה בת קיימא, חייבת לקרוא למאמצים מוגברים להשגת פתרון צודק, כולל לקונפליקט ברמה הלאומית והבינלאומית. וזה אחריות שלנו, כנשים, כפמיניסטיות. בתוכנית שהוצעה לא הוצגנו כפלסטיניות כמיעוט לאומי. דובר על מגוון קבוצות האוכלוסייה בישראל. מה זאת אומרת? להכיר ולהתייחס, היה אמור להכיר ולהתייחס אלינו כחלק מקולקטיב לאומי, בעל זכויות של מיעוט לאומית, בהתחשב במעמדנו כקבוצות שמהווה 20% או 21, היום מדברים על 21% מכלל האוכלוסייה. להכיר בזהות הלאומית ולא בזכויותיהן הקולקטיביות של הפלסטינים אזרחי המדינה. כשאנחנו מדברות על נשים, שלום, ביטחון, הראייה שלנו, הראייה שלי גם כפמיניסטית פלסטינית אזרחית המדינה, כי אני מאמינה גם
מי שאמרה לי כאן בהתחלה שאנחנו כן רוצות לעשות את החיים יותר פתוחים לילדים שלנו, גם אני רוצה, כולנו רוצות, או לא, בוא נגיד לא כולנו, באמת, לא לעשות הכללה, אבל רובנו כן רוצות, שנחיה בכבוד, נחיה בשלום, ללא שום דיכוי של כל בן ובת אדם. אז הכוונה שלנו זה ראייה מגדרית, כן, של השפעת הכיבוש והחקיקה המפלה על נשים פלסטיניות אזרחיות מדינת ישראל. רק בקדנציה האחרונה אנחנו מדברות על יותר מ-50 חוק מפלה, גזעני, ובסופו של דבר זה היה חוק הלאום. חוק האזרחות שמונע ממני כאישה פלסטינית לבחור את הבן אדם שאני צריכה לגור ולחיות איתו, אם הוא ממדינות ערב. זה חלק מהמחירים שהנשים, במיוחד הנשים הפלסטיניות, משלמות. החברה הפלסטינית משלמת, ועוד יותר הנשים הפלסטיניות גם בתוך המדינה משלמות. החקיקה דיברנו הנוגעת לפלסטינים, כגון זכויות קרקע, זכויות כלכליות, זכויות חברתיות ותרבותיות, זכויות אזרחיות פוליטיות, זכויותיהם גם של האסירים הפוליטיים והעצורים, עם ההתחשבות על צרכיהן גם של נשים במעצר. טיפול בחסמים, אם אתן לא ראיתן, אז אני חושבת וממליצה גם, אני דרין, זאת הצגה בעברית, שכדאי, היא אסירה, דרין היא משוררת מכפר רני, מהכפר שלי, שנעצרה במשך, כאילו במעצר בית ומעצר בפועל במשך 3.5 שנים, והסיפור שלה גם, והיא גם הוטרדה מינית במשפחה, אז כל הסיפור שלה הפיקו כהצגה, יחיד של ענת, נכון? בגלל שיר, והיא זוכתה. אחר כך, היום יש ערעור ומתנהל בבית משפט, כי המדינה עוד עתרה על הזיכוי שלה. טיפול בחסמים מוסדיים, חברתיים, כלכליים, המונעים הזדמנויות שוות, גם בחינוך, גם בתעסוקה, הנחשבים לגורמי ליבה על העוני, ובעיקר בקרב האזרחים הפלסטינים. חסמים מוסדיים, כשהתחלנו בעמותת נשים לדבר על אבטלת נשים, נשים מובטלות, ניסא' מועטלות ען אל-עמל, מש עטלת ען אל-עמל, והכוונה, הטרמינולוגיה אומרים את זה, הייתה לדבר על זה שמישהו מנע מהן לצאת לעבודה, שהמדינה בשנות ה-2000 דיברה על החברה הערבית פרימיטיבית, לא מרשה לנשים לצאת ללמוד, לצאת לעבודה, לא לצאת ללמוד, לצאת לעבודה. אז במחקרים של נשים נגד אלימות הוכחנו שמדובר בחסמים מבניים, אין לנו מקומות עבודה. רק 3% מהערים והכפרים הערביים יש להם אזורי תעסוקה. הנשים הערביות, ואתם יותר ויותר היום שומעות ושומעים על נשים באקדמיה, והים דיברה על זה שהנשים הועצמו. נכון שאנחנו רואות יותר נשים באקדמיה, אבל 60% מהנשים האקדמיות בעלות תואר ראשון במדינת ישראל הערביות מובטלות. אנחנו מדברות על 14,000 עם הוראה, תעודת הוראה מובטלת, משפצים אך ורק כל שנה 2,500 אישה. אז מה המסר שהמדינה היום מעבירה? נכון שאני צריכה כפעילה פמיניסטית לטפל בחברה שלי מול הערכים הפטריארכליים, שתעודת מורה זו תעודת אבטלה, כי אין מקום לעבוד. אבל המדינה חייבת לדאוג לשיפוצם של אותן נשים, אם זה בהסבות מקצועיות, כמו שפיתחו, ונכון שיש אפשרות ללמוד
את הניסיון שדיברו עם נשים חרדיות והפארק התעסוקתי שפיתחו באזור מודיעין, אנחנו המלצנו שבואו נעשה משהו בעניין. בזמנו אמרו לא, הנשים הערביות רוצות כאילו להסתכל כל הזמן בטלוויזיה והחברה מונעת מהן לצאת. אני כשלמדתי ואחרות לפניי, החלוצות בשנות ה-50 יצאו לחו"ל ללמוד. אנחנו לא לומדות בכפרים שלנו, אין לנו אוניברסיטה בכפר אעבלין ולא בריינה ואפילו לא בנצרת, העיר הכי גדולה. אנחנו מגיעות לירושלים, לבאר שבע, והיום יותר ויותר נשים יוצאות לחו"ל ללמוד. אז החסמים הם מבניים. אין לנו תחבורה ציבורית, רק לפני כמה שנים. ולמה זה התחיל רק לפני כמה שנים? אתן זוכרות שמדינת ישראל חתומה על ה-OECD. וזה היה חלק מהתנאים, התניה. אתם צריכים לדאוג לחרדים שיצאו לעבודה ולשוק העבודה, וגם לנשים הערביות. אנחנו דיברנו אז על לשבץ את הנשים הערביות, כי כולנו למדנו באוניברסיטאות ישראליות, רובנו. העברית שלנו יותר טובה מהערבית שלכם, נכון? אז מה רע בזה אם אני למדתי מתמטיקה או אנגלית באוניברסיטאות והאקדמיה הישראלית, שיקח חלק וילמד בבתי ספר יהודים? כשמדובר על מחסור של 5,000 תקן, למה עד עכשיו התוכניות שלהם ושל המדינה ושל הממשלה בקושי ניתן לספור את האנשים שמשולבים בחינוך הישראלי? ועושים את זה לפי המנהל של בית הספר, כי לא רוצים לעשות את זה מזה אישו שהקהילה, כי המחקרים גם מראים לצערי שיותר ויותר החברה קיצונית עם גזענות, כי גם המדיניות הממשלתית מתייחסת לערבים בצורה גזענית. כשמסתכלים עליי כפצצה מתקתקת, אתן זוכרות את האינתיפאדה של הסכינים? כל ערבי שהיה מסתובב נחשב כפצצה מתקתקת, עם יד קלה על ההדק. כשעדיין המדיניות הזאת קיימת, אני לא יכולה לדבר על ביטחון שלום ולשבת ולהגיד שהכל טוב ויפה. הכל לא טוב ויפה. כולנו משלמות מחיר במדיניות הזאת. כולנו. בטח דיברתי על פיתוח תשתיות, גם בכפרים הבלתי מוכרים. שמעתם על הכפרים הבלתי מוכרים. מדברים על הנגב. נגב שנשים, כאילו חברות סגורות, אז משרד העבודה והרווחה מתחיל לדבר על תוכניות רגיש תרבותי. מה זאת אומרת רגיש תרבותי? הפמיניסטיות בשנות ה-90 נאבקו. הפמיניסטיות הפלסטיניות, כשהקימו עמותת נשים נגד אלימות בשנת 92, באו לחברה ואמרו, לא נרשה לכם, אנחנו נבנה את המקלט הראשון. ונאבקו בשבט ובחמולה, ואמרו לאישה בנגב שאת יכולה לצאת למקלט, להגן על החיים שלך. אז רגיש תרבות, לשים אותה אצל הראש שבט? מי שאל אתכם? למה אני צריכה להתמודד עם שר שידבר על תוכניות רגישי תרבות? אני אטפל בתרבות שלי. אני לא צריכה
אף אחד שיעשה לי טובה וידבר על רגישי תרבות, כמו לא להשתמש במושג של רצח על רקע חילול כבוד משפחה. נשים נרצחות כי הן נשים, בהיותן נשים. פעם היו מדברים על נשים יהודיות על רקע סיפור רומנטי. אז רומנטי, כבוד משפחה זה רצח. רצח זה רצח. הן נרצחות כי הן נולדו כנשים במדינה. וכאן אני רואה את החיבור בינינו, וזה מה שהוביל למאבק שהיה לפני שנה, שראינו את החיבור החשוב ביותר. זה נושא, וכל החיבורים והשותפויות עם ארגונים בחברה הישראלית לקידום זכויות נשים, אנחנו מאמינות שאנחנו יכולות לעשות את זה אחרת. נשים נגד אלימות חלק מאיגוד מרכזי סיוע לנפגעות תקיפה מינית, כי אנחנו רואות את הראייה הציבורית. אנחנו יכולות לפעול מול החברה הפטריארכלית שלנו. אני לא צריכה אף אחד מהחברה הישראלית לפעול איתי בחברה שלי. אני אשנה את הערכים, אבל כולנו נוכל לשנות את השיח הציבורי, את המדיניות הגזענית כלפי נשים, ובזה אנחנו גם מאמינות כנשים. הבעיה שלנו כפלסטיניות, פמיניסטיות, שאנחנו, לא רובנו, חלקנו, ואני אחת מהן, עדיין, ואני חושבת שזה האתגר של התנועה הפמיניסטית בישראל, איך למצוא את החיבור והשותפות בנושאים הפוליטיים המדיניים. וזה חלק מהאתגרים. אנחנו נוכל לשתף פעולה בהרבה נושאים כשמדברות על זכויות נשים. אבל כשמדברות על נושאים פוליטיים, לצערי, נשים בשחור הובילו בנושא, ועדיין הן ממשיכות. נכון שזה עדיין לא השפיע, אבל את רואה את ההשפעה שלהם. בשנות ה-90, נשים פלסטיניות ויהודיות ישבו ודיברו ביחד. לאור מלכריזציה, המימונים שמדברים על פעילות משותפת, על נושאים, זה הביא למצב כזה שפוליטיקה, כל נושא הוא פוליטי. אבל פוליטיקה במובן העקרוני של לצאת נגד מלחמות, מדיניות גזענית, מיליטריזם, אנחנו לא מגיעות לשם. וזו האחריות. האם אנחנו רוצות להמשיך בצורה כזאת, או שאנחנו צריכות לשבת קצת, לעצור קצת, לדון ביחד מה התפקיד שלנו. פשוט כל יום יותר ויותר מחירים אנחנו משלמים ומשלמות לאור העובדה שכל אחד דואג לכיסא שלו, לרווחים, ויותר ויותר מלחמות. אז כן לדאוג לטפל בגזענות ומיליטריזם של החברה הישראלית והשלכותיה על ביטחון של הנשים ונשים פלסטיניות במיוחד, גם לדאוג לזכות לפרטיות ושמירת מידע אישי, הזכות לשלמות ומיגון אישי, להגן מהתעללות הנגרמת גם על ידי שירותי ביטחון כלפי נשים פלסטיניות. המלצה שלנו לחברה כן לדון במושגי היסוד של החלטת 1325, כמו המושג של ביטחון. המדיניות כאן משווקת שהביטחון הוא ביטחון לאומי. התעוררה המחאה החברתית, זוכרות? מה נהיה? אלפי אנשים יצאו לרחובות. ומה נהיה? השיח השתנה. כאילו את תשומת הלב יכלו
או תוקפים את עזה, או מפתחים מלחמות. אנחנו צריכות לדון במה זאת אומרת ביטחון, ולנסות להשפיע על החברה בכללותה, שביטחון הוא לא רק הביטחון הלאומי, שנתניהו מנסה כל הזמן להרים לנו את הדגל. וכשאני מדברת נתניהו זה כל החבורה, זה לא רק, זאת המדיניות הממשלתית. לדון ולייצר וליצור כללי עבודה. טוב, תודה. לדון ולייצר כללי עבודה יסודיים המבטיחות יצירת מרחב בטוח ומכיל באופן אמיתי, המאפשר לנשים התייחסות והעלאתם של צורכי הנשים לשלום ביטחון. בעוד אנו מקבלות בברכה כל התייעצויות עם נשים, אנחנו כן קוראות להגדרה אופרטיבית. אנחנו כן קוראות להגדרה אופרטיבית למרחבים ולשונות שלנו. תהליך מכיל פירושו לא רק שהבדלים מוכרים, אלא גם באות לידי ביטוי בתוצאה הסופית, בתוכנית הפעולה ובהמלצות מדיניות. לכלול גם בתהליך של 1325 לא רק ארגוני נשים, אלא ארגוני זכויות אדם. כי לצערי, לפעמים זה גם קורה, וזאת ביקורת בונה, שפעילים וארגוני זכויות אדם, כשזה מגיע גם לזכויות נשים, לפעמים מתנערים מאחריות, כאילו שזה לא על סדר היום שלהם. וזו גם אחריות שלנו לפתוח את הערוצים. אני יכולה להביא התארגנות שהייתה ב-95 חמוטל מכירה, של ועד הפעולה לשוויון בדיני אישות, שזה שלנו כארגונים פמיניסטיים וזכויות אדם ופעילים באופן אינדיבידואלי, שהקואליציה עד היום פועלת כקואליציה, וכולנו יודעים ויודעות מה זאת אומרת עבודה קואליציונית, הקשיים שלרוב מצליחות אד הוק, אבל היסוד של הפעילות הזאת הייתה כארגוני חברה אזרחית, זכויות אדם וזכויות נשים, עד היום הצליחה להביא שינוי בחקיקה. שינוי בחקיקה בדיני אישות, שנשים מוסלמיות ונוצריות יוכלו לפנות לבתי דין לענייני משפחה בעניין של החזקת ילדים ומזונות, שהצלחנו בשנת 2000-2001 להביא את השינוי. שינוי בחקיקה להעלאת גיל הנישואים בשנת 2013, כן, מגיל 17 עד 18. אז אני אומרת שכן, יש מקום לארגוני זכויות אדם שיקחו חלק בעניין של ביטחון ושלום ב-1325. אז בטח לממשלת ישראל, מה שחשוב כשאנחנו מדברות על 1325 זה לכלול כל הסוגיות והמלצות מטעם הנשים הפלסטיניות באופן מוצהר בביטוח תוכנית הפעולה הארצית, כי עדיין התוכנית במגירות, נכון? ליישום החלטת מועצת הביטחון מטעם האו"ם, להבטיח את מעורבותן המרכזית לארגוני הנשים הפלסטיניות בישראל, ולא במדיניות של
איך אומרים את זה? משול והפרד ומשול. רק לאחרונה הייתה ועדה שצריכה לטפל בעניין של 10 מיליון שקל לטיפול בנפגעות, לתוכנית לטיפול בפגיעות מיניות. ואז ידעו שלא הייתה נציגות של נשים בוועדה. כי אין לנו, אנחנו לא סובלות מפגיעות מיניות, מה? התופעה לא קיימת. אז המעורבות של עאידה, שהיא יו"ר הוועדה, השפיעה, וחברות איגוד מרכזי הסיוע שהיו נציגות גם השפיעו, ובסופו של דבר והמליצו שיפנו אליי כמנכ"לית עמותה שפועלת למען קידום נשים ומיגור תופעת האלימות בתוך חברה, ויש לנו את הניסיון כבר מ-27 שנים. דיברו, ראיינו והכל, ואמרו שאת תהיי. פתאום מקבלת טלפון שהיועץ המשפטי של הוועדה ביקש שיוצאו את זה למכרז. שאלתי אותם, האם הנציגות בוועדה, כשבחרתם אותן, הוצאתם אותם למכרז? אני מכירה איך זה היה, כי בכלל זה לא היה ככה. הוציאו מכרז, ניגשתי. מי שלא ניגשה למכרז, הם פנו אליה, שאלו, והיא חברה ובעילה. שאלו אותה שתרשום את השם שלה והיא תהיה הנציגה. ביררתי, ביקשתי מכתב הסבר. אין לי בעיה עם מי שהיא נציגה, אבל איך הם מפתחים אסטרטגיות שאנחנו ניאבק אחת בשנייה. אבל אנחנו יותר גדולות מהתוכניות שלהם, ואנחנו לא נרשה לתוכניות האלו שישפיעו עלינו. אתם יודעות, כאילו, ארגונים של חברה אזרחית, אז בטח כל אחת רוצה לשמור על המקום שלה. אבל אנחנו מבינות את זה. השרה שקד, זוכרות שיצאה בתוכנית למיגור ולהיאבק בתופעת הפוליגמיה. אנחנו כבר יותר מ-27 שנים נאבקות בתופעת הפוליגמיה, ויש חוק במדינת ישראל להיאבק בתופעת הפוליגמיה. פתאום התעוררה, אנחנו מברכות, אבל צריך לבחון מה המניעים שלה להיאבק בפוליגמיה, מהפחד של האיום הדמוגרפי. אני אמרתי בפה מלא, אני לא אתן לך ולא לחברה הפטריארכלית שאני באה ממנה להשתמש ברחם שלי על מנת להגן על זכויות נשים. וזה שלנו כוועד פעולה וכנשים פמיניסטיות פעילות. הייתה המלצות ותוכנית שיש בה דברים מאוד טובים, אבל וכי תופעת הפוליגמיה לרוב בדרום. אבל אם לא מסתכלים, לא מספיק לדבר על תוכניות להכשרה לנשים. אנחנו מאמינות שכן חייבות תוכניות הכשרה, עצמאות כלכלית, יציאה לעבודה, לימודים, אבל אם לא מטפלים בעניין של כפרים בלתי מוכרים שאין תשתיות שלהן, והנשים יוצאו ותהיה נשירה אדירה מבתי ספר כי אין להם מאיפה ללמוד, אז הבעיה תמשיך. אם לא תהיה היכרות, הם ציינו את זה בדוח שלהם, אבל לא רצו לטפל בזה. אמרו שזה לא התעסקות שלנו, אלא של מי? מי צריך להכיר? ירדן צריכה להכיר? זה לשמור על הזכויות, וזה הסה של הביטחון שאנחנו כן אמורות לשים אותו על השולחן, ובלי זה אנחנו לא נפתור. זה יהיה עניין של כיבוי שריפות. לדעתי זהו.